מה התשובה? מה הבעיה? אין במציאות עכשיו שם? לא, פתרון כל כך פשוט. הוא אומר שאי אפשר. תגיד, כשאתה בא לפה, אין דבר כזה אי אפשר. תקשיב, כשאתה בא לפה, אין דבר כזה אי אפשר, ולכן אפשר לומר שאי אפשר. נכון. אם אין דבר כזה אי אפשר, אז גם אי אפשר לומר אין דבר כזה אי אפשר. הכוונה שגם רק אי אפשר. נניח, נניח, בוא נתקדם. השאלה אי אפשר מצד מה, מצד השכל, מצד בוא, מצד שם. טוב, התשובה פשוטה. למה יש לבן אדם חלומות רעים הלך את חילה? קרה לו. כי יש לו מחשבות רעים. למה יש לו חלומות רעים אלה כתחילה? מה זה חלומות רעים? מה זה חלומות רעים? חלום זה תת-תמודה, לא? זה לא תת-תמודה, זה תת-תמודה. סתם, זה לא משנה. מה זה חלומות רעים? חלומות רעים זה בסך הכל דברים שאתה לא רוצה שיקרו לך, שיקרו לך בזמן החלום. אבל לשאול איך אני יכול לגרום ללא לחלום חלומות רעים, זה כמו לשאול איך אני יכול לגרום לכך שלא יקרו לי דברים רעים. זאת אותו שאלה. מה ההבדל בין חלום למציאות? אין הבדל. כשאתה חולם את החלום, זה מבחינתך זה מציאות. אין הבדל בין חלום למציאות. שום הבדל אין. אם עכשיו מישהו מרביץ לך, זה כואב לך, כי אם יש בחלום מישהו מרביץ לך, זה כואב לך, כן. למשל, זה שזה חלום, זה כואב פחות. עכשיו, לשאול איך אני יכול לחלום חלומות רעים, זה כמו לשאול איך אני יכול להרגיש רע באופן כללי. ולכן, אם אתה תלמד פה, כאילו כל מה שנכון לגבי איך לשנות המציאות, נכון לגבי איך לשנות את החלום, הרע שבתוך החלום. זאת אומרת, אם אתה רוצה לשלוט בחלומות הרעים שהם לא יהיו רעים, פשוט תלמד לחשוב נכון כשאתה ער. אם כשאתה פה אתה תלמד לחשוב נכון, מחויב, אפשרי, טוב, רע, יתרון, חיסרון, כל הסיפור הזה, גם כשאתה תחלום חלומות רעים, אתה בתוך החלום, אתה אוטומטית, אתה כבר תגיד, מחויב שזה רע, מי אמר שזה רע, אולי זה לא רע, ואז גם שם אתה מתמרן את הטוב ואת הרע בדיוק כמו פה. אין שום הבדל משום סוג שהוא בין מה שקורה פה למה שקורה שם. שום הבדל משום סוג שהוא. אני מבין את זה, רק בחלום, לפעמים אני, התחושה, יש תחושות בחלום. לך. יש לי תחושות בחלום שהן לא, שהן לא חוברות אותה במציאות. שאתה לא מודע לכך שאתה חווה אותה במציאות. אתה חווה אותה מתת מודע שלך במציאות, גם פה אתה חווה את זה. אני אגיד, אתה חווה פחדים יותר גדולים במציאות? אוקיי, קודם כל, אם לא היית חושב על הפחדים האלה איכשהו במשך היום, גם לא היית חולם עליהם בלילה, בעיקרון. בעיקרון. דבר שני, חפש את הפחדים האלה פה במציאות. תחשוב שזה קורה במציאות. איך מתמודדים עם פחד רגיל במציאות? אותו דבר, מתמודדים בחלום. זה לא שונה, זה אותו מערכת חוקים. זה אותו מוח, אותו רצון, אותו טוב, אותו רע, אותו סיפור בדיוק. אז אתה יכול לעזר בחלומות כדי לפתור בעוד דברים בחיים? אתה גם יכול לעזר בחיים כדי לפתור בעוד בחלומות. כן, ברור. האחד שהיה לו חלומות רעים, אז הוא פתר בעוד פה, ואז החלומות שם נפתרו. אין שום הבדל ושום סוג שהוא בין בעיה שקיימת בחלום ובעיה שקיימת למציאות שהוא הבדל. כל מה שנכון לגבי איך מתמודדים עם פחד פה, נכון לגבי איך מתמודדים עם פחד שם. אותו דבר. זאת אומרת, שאם זה יהיה חלום שם. ולכן, אם אתה תתרגל פה להתמודד עם פחדים, אז גם אם בחלום מופיעה המפלצת שלא קיימת פה, אז אתה תוכל להתמודד לפי אותו שיטה. אם אתה תטמיע לפה, דרך אגב, אחת הדרכים לדעת שבן אדם מודע לעצמו, היא על ידי זה שבחלום הוא חושב כמו במציאות. אתם יודעים בחלום. מה? אני לא זוכר שאני קורא. יפה. למה? כי אתה ישן כשאתה מאוד עייף. מה? נתתי לך את התשובה. כי אתה ישן כשאתה מאוד עייף. אין לי מה לעשות את הנפש. מה? אתה גם לא חולם? לא. אוקיי, כי שום דבר לא מעניין אותך, אז אתה לא חולם על כלום. נדיר שאני זוכר שאני... אני מסביר ברצינות עכשיו. אחת הדרכים לדעת שאתה מודע לעצמך, שמה שלמדת פה, אחת הדרכים לדעת שמה שלמדת פה נכנס לך למוח היא על ידי זה שזה נמצא איתך גם בחלומות. יש בן אדם שהוא נמצא פה, איך שהוא יוצא מהדלת זה נעלם. יש בן אדם לעומת זאת שהוא נמצא פה, איך שהוא יוצא מהדלת זה נשאר, אבל איך שהוא חולם זה נעלם. יש בן אדם שמה שהוא לומד פה, גם אם הוא חולם חלום, זה נמצא לו במוח. גם בתוך החלום, הוא באותו צורה מסתכל, רגע, יש, מחויב, לא מחויב, אפשרי, אני רוצה, אני לא רוצה, אותו דבר בדיוק. וזה סימן
זה חלחל לך לתוך המוח. אם גם תוך כדי שינה, בחלומות הכי עמוקים, אתה עדיין חושב באותה צורה שפה, זה מראה שאתה באמת חושב ככה. למה? כי אם אתה משחק אותה פה משהו מסוים, פתאום בחלומות אתה... אז אתה לא באמת חושב חיובי, אתה לא באמת, כי למה החלומות שלך רעים? אבל יכול להיות מצב שבחלומות... למה? כי יש אנשים יכול... שמדחיקים פה, והוא אומר איזה כיף לי, איזה כיף לי, ואז הוא חולם ורע לו. למה אתה מפחד לחלום? יש אנשים שפחדו לישון, למה פחדו לישון? כי אין להם חלומות רעים. ומה אתה מפחד מהחלום? מה יכול להיות שם שלא יכול להיות פה? כאילו, מה ההבדל? אני באמת למדת את המנגנון, מה אכפת לך אם אתה בחלום במציאות? זה אותו דבר. ולכן לדוגמה יש אנשים שחושבים שאם משנים זה בזבוז זמן. זה לא בזבוז זמן, מה זה בזבוז זמן? לאיפה אתה רוצה להגיע בכלל? מה זה בזבוז זמן? מה אכפת לך אם אתה עובד פה או עובד שם? ואיך אתה יכול לבזבז את הזמן? יש זמן. וקוראים דברים, מה אפשר, איך אפשר לבזבז אותו? לא מתכוון, אלה, סלחות, זמן, עשה משהו. כאילו אתה יכול לחשוב... אבל גם אתה עושה, אבל רגע, רגע, אבל גם כשאתה חולם אתה עושה דברים. אני בסדר, אל תדאג, אני הבנתי שאני... אני מסביר שגם כשאתה חולם, לא, לא תגיע, אתה כבר באותו מקום. גם כשאתה חולם אתה גם עושה דברים. אתה כמו להגיד, למה אתה מבזבז הזמן? תחלום על משהו. אותו דבר, באותו מידה. אבל לפעמים אתה חולם על חלום, ואחרי זה כשאתה מתעורר, קשה לך להסביר מה חלמת. ומי זה לך? לי. קשה לי להסביר, כאילו, מה חלמתי? לפעמים, גם כשאת ישנה, קשה לך להסביר מה קרה לפני שחלמת. תראי, כשאת פה, את לא זוכרת מה חלם, וכשאת חולמת, את לא זוכרת מה היה פה. נכון? כשאת פה, את לא זוכרת מה חלמתי. כשאת חולמת, את זוכרת שהיית פה קודם? את זוכרת, רגע, אני קודם הייתי פה ועכשיו אני רק באמצע חלום? גם לא. יש אנשים שתוך כדי חלום כבר יודעים לעשות את האנליזה של החלום. תוך כדי חלום הוא כבר אומר, אוקיי, אני חולם על זה כי ככה וככה במציאות השנייה. אבל זה לא בדיוק. שתוך כדי חלום אתה כבר יודע, אני חולם על זה עכשיו כי במציאות השנייה היה ככה וככה וזה ככה וככה ואחרי זה נעבר. כזאת, כאילו. אבל זה לא בדיוק אותו דבר, כי את החלום הזה אתה לא זוכר. והיה אחד יותר מזה, היה אחד שגם כשהוא חלם פה, גם במציאות הזאת, כי גם זה חלום, הוא אמר, אתה יודע למה אני רוצה את זה ולא את זה? אני רוצה את זה כי במציאות הקודמת, שזה כאילו מחוץ לזה, הוא כאילו זכר מה היה לפני שהוא חלם. אם זה שני מציאויות, אז למה את החלומות, אתה לא זוכר אותם בתור רצף? מי זה אתה? אני. אתה זוכר את המציאות בתור... מה אתה לא זוכר? את החלומות בתור רצף אחד, ואת המציאות הזאת, אנחנו זוכרים בתור סיפור כאילו שלפני כמה שנים מספיקה אחרי. יפה, יפה, יפה. למה זה לא נכון? מאוד פשוט. כשאתה פה... זוכר את זה בתור רצף אחד, והחלומות נראה לך לא קשורים אחד לשני. אבל כשאתה בחלום, גם הוא נראה לך כמו רצף אחד. נכון או לא? כשאתה פה, כל חלום כשאתה נמצא בו, הוא נראה לך רצף אחד, וכל השאר אתה לא זוכר מהם. ואם אתה זוכר, זוכר אותם מורפל, לא ברצף אחד. נגיד, אתה יכול להגיד, תראה, אני זוכר, מה הוא שואל? הוא שואל, תראה, אתמול חלמתי איתי בסין. היום חלמתי איתי בזה, אבל לעומת זאת פה, אני זוכר שכל יום אני פה. נכון? אבל זה בגלל שעכשיו אתה בתוך החלום הזה, זה החלום הדומיננטי. אני עכשיו מכניס אותך לחלום של סין, אתה לא זוכר שאתמול חלמת שאתה במקום אחר, אתה מבחינתך כבר גר בסין הרבה שנים. נכון? נכון או לא נכון? זאת אומרת שמהיבט מסוים, יכול להיות שעכשיו אתה בכלל בחלום, שהתחיל לפני 5 דקות, ואתה בטוח שאתה כבר, מי בטוח? למה, פעם היית בחלום ואמרת, רגע, הוא התחיל לפני 5 דקות? כל חלום שאתה חולם, אתה חושב שזה כבר הרבה שנים. למה? כי אתה לא שואל את עצמך איך הגעתי לפה. לכן, כשאתה שואל את עצמך למה, מה רציתי קודם, איך הגעתי לפה, למה אני רוצה את זה, מאיפה באתי, ככה, אתה מתעורר מהחלום, כי החלום הרי התחיל מתישהו. אם אתה חוזר של למה אני רוצה את זה, כאילו כמו לשאול איך הגעתי לתוך החלום הזה, איך נכנסתי למטריקס הזה. אז תגיע לבלקאוט. אולי הבלקאוט זה הפתרון. אתה הבנת? אז איך תגיד לי, איך לא לחלום חלומות רעים באמת? מה אתה מציע? להסתכל במציאות הזאת על כל דבר, כאילו בתור... כאילו לא מחויב. בדיוק באותה דרך שבה לא מרגישים רגשות רעים פה. אין הבדל. טוב. מה לגבי השינה? מה עם אותם זמנים ש...
שאני לא חולם. שאני לא זוכר שאני חולם. שאני לא זוכר שאני לא חולם, שאני חולם. לא בזבוז. בזבוז של מה? רגע, כשחלמת אותם, מה עם הרגעים שהוא אתמול, שאתה לא זוכר עכשיו מה עשית אתמול? אתה זוכר עכשיו את כל מה שעשית אתמול? לא. אז לא בזבזת הזמן אתמול? הבנתי. אתה אומר, מה עם רגעים שחלמת? מה אתה חושב, תגיד? רגעי שינה לא זו... רגעי שינה לא חלום, זה אין בבית. אין רגעי שינה לא חלום. יש רגע שנה שאתה לא זוכר את החלום. מרגע שאני ישן עד שרגע שאני אראה את החלום? אתה תמיד חולם, תמיד, כן, תמיד. רק שאתה מתעורר, אתה לא תמיד זוכר את החלום. עכשיו בוא נניח שאני צודק ונניח שאני לא צודק, בסדר? שאתה... תראה. אם אני צודק, אז מה הכי סרום? יש שאתה לא זוכר מה היה, זה אומר שזה לא היה. רק יש גם דברים שאתה לא זוכר מה היה אתמול, אז מה זה אומר? ובוא נניח, נגיד שבאמת לא חלמת. מה זה אומר לא חלמת? לא חלמת, זה אומר לא היית קיים. תראה, ידעת שאתה קיים באותו רגע? אם כן, לא, אם כן, אז כבר חלמת, כי חלמת אני משהו. ואם לא ידעת שאתה קיים, אז באותו רגע... אז באותו רגע לא היית קיים, כאילו. מה אתה רוצה? לא בזבזת הזמן, כי לא היית קיים. אולי זה עדיף. כל הזמן אני מחפש להיות לא קיים. עכשיו תקלטו עוד דבר. יש אנשים שרע להם פה, אז מה שהם עושים, בורחים לחלומות. הולך לחלום. אבל אחד שואלה כל כך רע, שגם הוא לא יכול לברוח לתוך החלומות. כי גם בחלומות רדף אותו הרע. היה אחד שהיה רעב. ולא היה לו מה לאכול. הלך לישון, אמר לו, הלך לישון וזהו. כמו יום צום, אנשים הולכים לישון, הלך לישון והצום יעבור. אבל מה קורה אם אתה לא אוכל כמה ימים? מה שקורה שגם כשאתה חולם, אתה חולם על האוכל. מה תעשה אז? או לא נרדם. מה המסקנה? או לא נרדם. הוא כל כך רעב, הוא כל כך רעב. בסדר, אמר, ונניח שתירדם.